שבת שלום, פרשת משפטים. שכיח מאוד במדינה שלנו האהובה, שיש אנשים שנכנסים בצורה מוטלית לגנוב, לגזול, וקורה שבעל הבית מתעצבן, מפחד, ויורה, והורג. ואז שמים אותו בבית כלא, בשנים רבות, כי טוענים שהיה אסור לו לפגוע באדם שסך הכל רצה רק לגנוב. אז זה מעניין שבפרשה שלנו אנחנו רואים שלא כך הדבר הוא. אם במחתרת ימצא הגנב והוא קו המת, אין לו דמים. אם אדם נכנס על מנת לגנוב, והקורבן הגן על עצמו והרג אותו, הוא פטור. יש פה נקודה שהיא הבחנה, הבדל בין משפט העברי למשפט המקובל היום. אף שגם במשפט העברי, הלך ההיא שרודף לפני שהורגים אותו, צריכים להשתדל לפגוע בו בלי להרוג אותו, אבל אם קרה ונהרג, בגלל שקשה בשעות הרגעים האלה להיות ממש זהיר, אז הבן אדם הוא פטור. בדבר הזה יש פה מסר, והמסר הוא חשוב, שבמשפט ישראל לא רוצים להפוך את הקורבן לאשם. שבת שלום לכולם.